אני שמעתי, אני אומר לכם, אני שמעתי עם דמעות בעיניים, התקשרו אליי חברים חילוניים שלי ואמרו לי, אתה לא יודע איך אנחנו, אני לא רוצה להגיד את המילים החריפות, אנחנו שונאים. אמרתי לעצמי, לאן הגענו? אני לא נוהג להגיד, הם ייקחו אחריות. אנחנו בתפקיד הזה הולכים לקחת אחריות, שם להיות. שם לסייע בערכת מצב למפקדים, שם לסייע לחיילים, שם לסייע לחיילות. אין פריבילגיה בצהל של פגיעה באחדות הפנימית. אין דבר כזה. זה עזר אותי לחשוב, רק להתבונן בהיסטוריה ולחשוב מה, לאן זה עלול להוביל. ולזה קראתי לכם שנעמוד כרבנות צבאית שקיבלה את האחריות לעמוד בפרץ הזה ולהיות שם. כי כתבנו אצלנו בחזון הדבר הראשון במעלה, אנחנו רבנות של כולם. אנחנו לא רבנים של הדתיים, אנחנו רבנות של כולם. זה כבוד גדול מאוד מאוד לזכות לשמש בקודש הזה. זה כבוד גדול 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 להיות נושאי כליהם של דור התקומה הזה.